שלום תמר. שלום שקדי. שלום יומבו חמודי, ושלום לכל החיות הנחמדות שמתלוות אלינו היום לשמוע סיפור שסבא מספר לנכדתו שקד בקפריסין. והפעם סיפור לילדים קצת יותר גדולים, כי אף כבר ילדה גדולה שקדי. מתוך הספר הגדול של עודד בורלה, מאת עודד בורלה, ספר שמאיה, אימא של שקד, קיבלה ביום הולדת 4. שם כתוב: למאיה החמודה, הנחמדה, המתוקה, הבכורה, החכמה, הנבונה, היפה, המטולטלת, היקרה מאוד מאוד, מסבתא חנה. כתב עודד בורלה וצייר איורים עודד בורלה. נתחיל בספר. שושישי הפשוש החזק מאוד. פעם היה פשוש קטן מאוד. ימים אחדים אחרי שבקע מן הביצה, ישב פעם בקן וחשב לבסוף, ולבסוף שאל את אמו: אמא, אני בן יחיד? כן, אמרה אמו ונענחה. פעם הייתה בקן עוד ביצה, אבל היא נעלמה. זה טוב, אמר הפשוש הגוזל. אמא, נכון שכאשר אני אהיה גדול, אני אהיה חזק מאוד? מאוד? הביטה בו אמו באהבה ואמרה: בוודאי, בוודאי, שושישי. זה היה שמו, שושישי. ונכון שכולם יפחדו ממני? כמובן, אמרה אמו וחייכה מעצמה. ובכל יום אצא לצוד ואהיה גיבור? בלי כל ספק, שום ספק, אמרה אמו והסתירה את צחוקה. כשגדל שושישי קצת, אמרה לו אמו: אולי תנסה לעוף קצת, הרי אתה כבר גדול. לא, אמר שושישי, אני יושב כאן, כשאהיה בטוח שאני יודע לעוף, אעוף. יום אחד, כשאמו לא הייתה בקן, קם שושישי פתאום וקרא: אני שושישי הנורא, אני אף, הצידה הכל, כולכם. והוא התעופף קצת, וכשהתעייף חזר לקן. שם ישבה אמו והביטה אליו בשמחה: אתה אף, אתה כבר גדול. נכון, וכולם קוראים לי שושישי הנורא, וכולם בורחים מפניי. מה? התפלאה אמו. בורחים מפניך? הלא אתה כל כך קטן. הא! זה לא חשוב, ענה שושישי בגאווה. יש דברים יותר קטנים ממני, והם כולם פוחדים ממני מאוד. למחרת יצא שושישי שוב. הוא התעופף בין עלי העץ וקרא: כולם הצידה, זה אני שושישי הנורא. ובאמת כל הפרפרים והזבובים והיתושים והנמלים ברחו מפניו. הוא עמד על ראש פרח והביט סביב, והנה ראה פרה קטנה, העגלה. היא עמדה והביטה בו בעיניים גדולות וחשקשה בזנבה בעדינות. למה את מסתכלת בי? שאל שושישי. אף פעם לא ראית פשוש גיבור? לא, אמרה העגלה וחשקשה בזנבה בעליזות. זה אני, קוראים לי שושישי הנורא. אני חזק מאוד, כולם פוחדים ממני. את פוחדת? אינני יודעת, אמרה העגלה. אז תפחדי, מהר. טוב, אמרה העגלה. זהו, עכשיו את יכולה ללכת הביתה. למה? שאלה העגלה. כי כבר מאוחר, את מבינה? לא, אמרה העגלה. אולי אמא שלך מחכה לך, את רעבה? כן. אז לכי לאכול, שלום, והיזהרי בדרך. ושושישי אף אל הקן, נכנס אל מתחת לכנף הימנית של אמו ונרדם. אבל לפני שנרדם אמר לאמו: את רואה? אפילו פרות מפחדות ממני. וזה הספר, זה הסיפור על שושישי הנורא.